קפה גיברלטר וכאן תרבות, אנחנו נשארים בנושא הבא גם עם הקהילה הדוברת הרוסית בארץ. רוסיות בלי חוש הומור וחבריהן, זהו שמה של קבוצה ותיקה בפייסבוק, שחברות פה היום לא פחות מ-20 אלף נשים יוצאות ברית המועצות. בשבועות האחרונים קרה דבר מאוד מעניין בקבוצה, כשהחברות התחילו להעלות שטף באמת ארוך. אני שמעתי שמדובר ב-200 סיפורים כבר? 300. לפחות. 300, ועוד 200 בדרך, וואו. סיפורים של עלייה, מרתקים, מרגשים, אני קראתי כמה עשרות, אי אפשר להפסיק, מספקים הצצה נדירה לפצעים, וגם לדברים היותר מרגשים, היותר חיוביים של העלייה מברית המועצות. אז נמצאות איתנו כאן שלוש ממנהלות הקבוצה, ריטה וולוסין, עורכת הדין יבגניה גלוכמן, ואסתי שינדרוביץ'. מה העניינים? מעניינים. אז רק נציין כבר מההתחלה. יש לך איזה תיקון. לא רק קבוצה של נשים יוצאות ברית המועצות, אלא גם גברים. אז יש גם כמה חברים. חבריהן, כולל גם גברים. כולל אותי אגב, אני גם שם. בדיוק, כולל גם גברים וגם יוצאי מדינות אחרות. מקום אחר, כן. כן, יפה. אז תראו, אני, כשקראתי את זה, וואו. קודם כל, כמות מאוד גדולה, וזה יצא מתחומי הקבוצה בענק. זאת תגובה, וואו הזה, זו תגובה שמשותפת להרבה אנשים, נכון? כן, ולנו לפני כולם אפילו, זה גם משהו שאנחנו כמנהלות הקבוצה לא צפינו בכלל, כן. בעצם זה התחיל סביב יום העלייה, וזה משהו שקורה כל שנה סך הכל, מצוין כל שנה, והשנה ריטה לדעתי פרסמה סיפור עלייה, כפי שנהוג, ופתאום זה התחיל איזשהו פרץ אדיר לגמרי של שיתופים נורא אישיים, נורא מפורטים, וכל אחד גורר אחר, וכל אחד מזכיר למישהו משהו שהוא גם חייב לספר, ובאמת זו תופעה שהפתיע אותנו מאוד. ריטה, אז את העלית את הסיפור הראשון שגרם לכל הפרץ הזה? כן, אני מה היה שם בסיפור פוסט, הזה? זהו, אני העליתי פוסט יחסית כללי, אמרתי שהיום יש חל יום העלייה, ואני רוצה לנצל את ההזדמנות הזאת כדי לדבר באמת על העלייה שלנו, והלוואי והמשאבים שהיו מופנים ביום הזה, היו מופנים לפתרון הבעיות הייחודיות שלנו, ולאו דווקא לציון יום, ואז יום אחד בשנה, ואז שכחנו מכל הבעיות ומכל שדורשות מענה עד היום למעשה. וגם כתבתי כמה מילים אישיות על הסיפור שלי, אבל ממש בפרטים כלליים כתבתי על הבריונות בבית הספר, על הקשיים בשנים הראשונות. וכנראה שזה באמת פרץ איזשהו סכר אצל כל החברות והחברים, כי באמת הוצפנו. יבגניה, אני רוצה להמשיך איתך. למה דווקא השנה את חושבת שקרה הדבר הזה במקרה, או שיש פה איזה משהו שכאילו התגבש עם השנים ופתאום התפוצץ? קודם כל, חלפו כמעט 30 שנה מאז העלייה הגדולה, ממיליון ששינה את מזרח התיכון, איך שמכנים הרבה את העלייה. ואני חושבת שב-30 שנה האלה גם התבגרנו, הרבה מאיתנו, גדלנו פה, התבגרנו, גם הפנמנו את השיח הישראלי, ובכל זאת בשיח הישראלי כן נהוג במקובל היום, ובכלל אולי בעולם, לדבר על הפצעים ולדבר על הדברים. ואני חושבת שאחרי התקופה באמת מאוד מאוד ממושכת, שהסיפור היה מושתק, ועלינו גם לא דיברו, וגם לצורך העניין, לא אני לפחות, אני עליתי ב-2002, ושמתי לב עוד אז שאני למעשה לא למדתי בבית ספר, למשל, על העלייה של שנות ה-90, שזה כמעט מיליון איש. למדנו על עליות אחרות, ראשונה, שנייה, שלישית, עליות של עדות המזרח, אבל עלינו לא הייתה מילה. ואני חושבת שעכשיו, כעבור 30 שנה, אנחנו כבר הגענו לאיזושהי מסקנה שהגיע הזמן לפתוח, הגיע הזמן לדבר עלינו. אני גם חושבת שאנחנו מרגישים פה באיזשהו מקום, מספיק בבית ומספיק חלק מהמדינה. ואני באופן אישי גם רואה את זה כמטרה, נגיד מבחינתי. אני רואה את עצמי, ופה אני אדבר גם בשם עצמי. כחלק מהמדינה, אני חיה פה, עשיתי פה קריירה, הקמתי פה משפחה. אני רוצה שיקשיבו לי, אני רוצה שיקירו את הסיפור שלי, בדיוק כמו שמכירים, סיפורים של עליות אחרות, וזה מאוד מאוד מבורך, וככה זה צריך להיות. ואני חושבת שזה איזושהי כזאת תחושה שהיא, כן, תחושה משותפת לכולם. מדהים. הגיע הזמן שנספר על עצמנו. אסתי, על מה הסיפורים מעידים? יש משהו, יש סיפור שחוזר על עצמו שם? יש בהחלט, יש נושאים שחוזרים על עצמם. הסיפורים הם מגיעים בנימות שונות, ויש אנשים שהסיפור שלהם, ההגשה שלהם של הסיפור היא יותר אופטימית, ויש כאלה שיותר באמת רוצים לדבר על הקשיים ועל מה שכואב להם. אבל יש כמה תמות שחוזרות,
אחת זה השתלבות בבתי ספר, כמובן. השתלבות, את מתכוונת. כל אחד והסיפור שלו באמת, זה תלוי בהרבה דברים, גם בגיל שמגיעים, גם במקום שנוחתים בו. ראינו שזה משפיע מאוד. מי שנגיד, מי שהגיע, האם היו כבר עולים אחרים, האם הייתה כיתת אולפן, או שנטשו אנשים, פשוט שמו אותם בכיתה שהם לא מבינים אף מילה, ופשוט ציפו מהם להתמודד. ומי חווה גזענות, מי זה, אז זה נושא שחוזר, איך מגיעים בפעם הראשונה לבתי ספר. גם הרבה אנשים מתארים איך הם הגיעו לבושים כזה הכי כזה מהודר, כמו שהולכים עם זר פרחים, עם זר פרחים למורה, ועם סרטים בשיער, ועם גרביים עד הברך, וכן, כולם מתארים את המפגש התרבותי הזה שהשאיר עליהם שוק כבד. ו אז זה אחד הנושאים באמת בבית ספר. הנושא השני הוא העוני שמתמודדים איתו. הרבה פעמים אנשים שמגיעים ממצב של ההורים יש קריירה ותנאים... כן, עוני פתאומי כזה. הכל, כן, זהו, זה פתאומי. לפעמים זה גם זמני יחסית, אבל זה כן משהו שמגיע כמכה שפתאום, כאילו, אנשים גם... זה גם תלוי כל אחד וברמת המוכנות שלו, אבל אנשים מגיעים לדירות ריקות שאין כלום, בלי בגדים, בלי... קראתי סיפור אחד על מישהו שפשוט הגיעו לקריית חיים או משהו כזה, ופשוט האוטובוס הוריד אותם, והם היו צריכים... כן, זה כל אחד באמת, אם היו פה אנשים שעזרו, אז זה באמת אחד הנושאים. הנושא השני זה באמת היחסים עם ההורים, שמגיעים למצב שבדרך כלל הילדים לומדים עברית יותר מהר, והם נמצאים בבית ספר, וההורים יוצאים לעבוד, רוב הזמן בעבודות, עבודות של ניקיון או בנייה, עבודות כפיים, וההורים אין להם את האפשרות ללמוד עברית כמו שצריך, גם יותר קשה להם כי הם מבוגרים. והילדים בעצם מתחילים, מהרבה בחינות, לנהל את כל הבירוקרטיה. כן. מי שכתבה שהיא תפחה בחתימה על חוזה דירה כשהייתה בת 9, למשל. וואו. זה כל מיני דברים ש... חזק. כן, שבעצם הילדים הפכו להיות... ריטה, אני רוצה לשאול אותך, אנחנו שומעים כאן, אתם שמעתם סיפורים שהם סיפורי הגירה קלאסיים, או שיש כאן דברים שהם מיוחדים לישראל, נניח למשל נושא היהדות? כן. או האחריות של המדינה, או דברים כאלה. כן. אז באמת יש הרבה קווי דמיון בין סיפורי הגירה קלאסיים לסיפורים של העלייה שלנו, כי בכל זאת מעבר בין מדינה למדינה גורר איתו לצערי כל מיני תופעות שהן בדרך כלל פחות מחיוביות. אבל יש גם, חשוב מאוד לציין את זה גם, יש את הפן הייחודי הזה בעלייה שלנו לישראל. הזמינו אותנו, קראו לנו לבוא. אמרו לנו, אתם יהודים, בואו. הייתה פעילות מאוד ענפה של סוכנות, של כל מיני גורמים. הייתה פעילות מאחורי הקלעים פוליטית שסגרה את שערי ארצות הברית, למשל, באותה התקופה, בפני יהודים ובכלל אנשים שרצו להגר מברית המועצות לשעבר למדינה אחרת שנה עשרה. היו כאילו כל מיני דברים כאלה שגרמו לכל כך הרבה אנשים להגיע לכאן. הזמינו אותה, הזמינו אתכם לפה, כן. ולא קיבלו ואז, את זה יפה. ואז מצד אחד יש את הגורמים של הממשלה והמוסדות המדינה שמזמינים ואומרים, בואו, זו מדינת היהודים, אתם שייכים כאן, זה הבית שלכם, זו המולדת ההיסטורית שלכם. ואז מגיעים הביתה. ואז מגיעים הביתה, וכמו ששם הייתי יהודיה מסריחה, פתאום פה את הופכת להיות לרוסיה מסריחה. וזה לא משנה מאיזה מדינה הגעת, לא עושים שום הבחנה בין כל עשרות המדינות שהרכיבו את ברית המועצות לשעבר, כולם רוסים, כולם גויים, כולם מסריחים. אני אוקראינית, כן. אני בעיקרון ישראלית, נולדתי באוקראינה. כן, ממוצא. כן, אני לא, באופן אישי לא מרגישה זיקה לאוקראינה, אבל אוקיי. בכיתה ג' היה לי מאוד חשוב להדגיש את זה שאני בכלל אוקראינית כשצעקו לי רוסיה מסריחה ביסודי. אני אוקראינית מסריחה. נכון. אז לא, הקטע של המסריחה אף פעם לא הדגשתי אותה, כי לא חשבתי שזה נכון, אבל היה לי חשוב לדייק, להעמיד את הדברים על דיוקם. וזה באמת מעיד על איזושהי... יש קצת הומור בקבוצה, חסרות הומור. כן, כן, הומור עצמי לא חסר. אנחנו, כן. וזה באמת איזשהו מחדל של המדינה, שלא עשתה שום הכנה עם האוכלוסייה הקולטת, שלא עשתה שום הכנה בבתי הספר. זה שילדים הגיעו ולא ידעו לדבר, ובמקרה אם היה שם ילדה אחרת שדוברת רוסית, אז אפשר לבקש ממנה לצאת לשירותים. זה לא מצב תקין, זה לא מצב שהיום נראה למישהו הגיוני. אבל אז, עם כמות האנשים שהגיעו, הייתי מצפה לקצת יותר הכנה, ליותר, וזה, רואים את זה במקומות הבודדים שכן עברו את ההכנה הזאת, ושאנשים כן היו מקבלים ופתוחים. השילוב של העולים במקומות האלה הוא שמיים וארץ לעומת מה שרובנו עברנו. כך שזה אפשרי.
אני חושב שעולים מהסיפורים האלה דברים שאני חושב שהמדינה אמורה להיכנס לקבוצה שלכם וללמוד את מה, את מה שכתוב שם. אני רוצה לעבור אלייך, יבגניה, את עורכת הדין כאן ב, בקבוצה. יש כאן נושאים משפטיים, חוקיים מאוד מאוד בולטים. אני חושב שיש כאן הפקרה, כי אנחנו מדברים על, שאנחנו מדברים על הקהילה האתיופית, יש הפגנות, וכולנו יודעים שהייתה שם קליטה מאוד בעייתית, אבל כשמדברים על קהילת יוצאי ברית המועצות, אז התפיסה שלנו היא שהייתה עלייה נהדרת ומוצלחת ואין בעיות, והנה לא. אני רוצה להתייחס לזה ולחלק בעצם את התשובה לשניים. אני חושבת שכן, במובן מסוים, הקליטה הייתה מאוד מוצלחת. אנחנו רואים גם בקבוצה היום הרבה אנשים שמשתפים בקבוצה, יש להם תארים, יש להם קריירה, לפחות לחלק יחסית משמעותי אצלנו בקבוצה, ובאופן כללי גם הורים שהגיעו בגילאי 40, הרבה הצליחו אחרי קשיים מאוד מאוד קשים, גם לחזור ולעבוד במקצוע שלהם, הרבה גם לא. אבל הרבה כן הצליחו. אז להגיד שהקליטה לא הייתה מוצלחת או שזה עלייה לא מוצלחת, אני לא הייתי מגדירה את זה ככה. אבל בהחלט, כמו גם בעלייה של אתיופים, שבאמת יש, היו הרבה מאוד קשיים, והיה חוסר טיפוש למדינה, ולפעמים בצורה קיצונית. המדינה יכלה לסייע ולקדם את כל העליות יותר, גם את העלייה של האתיופים וגם את העלייה שלנו, לקדם יותר, כי בסופו של דבר, ממה המדינה הזאת מורכבת? היא מורכבת מאנשים. בניגוד למדינות אחרות, אין לנו נפט וסיפורי גז, כולם יודעים מה הסיפורים, שזה לא כך ברור. אין לנו משאבים אחרים. המשאב הכי, המשאב הכי עיקרי של המדינה הזאת הוא משאב האנושי. אנחנו, באמת, כל האנשים שחיים כאן, זה אנשים שעושים את המדינה הזאת, וזה אנשים שיכולים לקדם אותה. אז דווקא אני כן רואה הפקרות של המדינה שלא לוקחת את החומר האנושי המצוין שהגיע בכל העליות, ולא מנסה לקדם אותו, ולא מנסה לאפשר לו להתקדם יותר ממה שכאילו אנחנו לא אמורים להיאבק פה עד כדי כך. בסופו של דבר זה הבדל בין עלייה להגירה. עלייה לגמרי. זה חזרה הביתה. לגמרי. הגירה זה באמת לך תוכיח את עצמך במקום חדש. אסתי, אנחנו מתקרבים לסיום. הסיפורים שדיברנו על 300 סיפורים שכבר עלו, עוד 200 בתור, את אומרת. כן. הם יצאו מגבולות הקבוצה. הם, כלומר, הם עלו בפורמט של פייסבוק, אבל, אבל אני חושב שהם לא יכולים להישאר שם בפייסבוק, נכון? הם צריכים לצאת לגמרי מ... כן, בהחלט. ולנה רוסובסקי, שהיא מקימת הקבוצה, ו... האם הרוחנית שלנו היא באמת עובדת על זה כבר הרבה זמן, ואנחנו גם, אנחנו מאוד מאוד רוצים שזה יצא החוצה, אנחנו מאוד רוצים שבמערכת החינוך יקרו את הדברים האלה, בדיוק. ושאנשים, כן, שאנשים יכירו את זה, כי זה באמת, זה פיסת היסטוריה של המדינה, ושגם יש לה, יש לה השלכות להווה ולעתיד, וזה משהו שאנחנו מאוד רוצים שיקרה. שזה יהפוך להיות מיינסטרים. האלה. ובינתיים, כל מי שרוצה כמובן מוזמן לקבוצה, אין צריך להיות או רוסייה או חסרת חושים. הקבוצה אגב היא פתוחה, נכון? כולם יכולים להיכנס. הקבוצה פתוחה לחלוטין, כל אחד יכול לקרוא. רוסיות חסרות חוש הומור, ואני באמת ממליץ לכולם. פנות הסוף שבוע, זה כמה שעות טובות, אתם קוראים סיפור אחד, אתם לא יכולים להפסיק. ממש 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 מדהים. אני מאוד מודה לכם שבאתם, ועל הפעילות הכל כך חשובה שאתן עושות. ריטה וולוסין, עורכת הדין יבגניה גלוחמן, ואסתי שינדרוביץ', תודה רבה לכם שבאתם.